באמצע פרשיות חזרת על בניין המשכן. מה משה אמר לבצלאל? מה בצלאל אמר למשה? בצלאל התחיל בכלים. בצלאל אמר גמור ברכות אמר ככה, משה רבנו, אני יודע אולי קצת על איך לבנות הבית, נראה לי שיותר טוב להתחיל בבית ואחר כך לבנות את הכלים. מה משה ענה? אתה צודק. יש כבר פרשים על זה, אבל משה אמר, אתה צודק. איך להתאחס את זה עכשיו? מה אנחנו כאן פה? לראות מקום של בית. ואחר כך, הכלים. פסוק, בתחילת פרשת תרומה, אומר ככה, בשביל המקדש, עושים לסוחם. בזמן או משכן או בית המקדש קיים על ידי המקדש, השם נשאר בתוך אצלנו. אבל בזמן בית המקדש קיים, מה לעשות? לקדוש מקדש מיד, בתוך לבנו. לכן יש קשר כאן. לפני אנחנו נבנה בית המקדש, צריך לראות את הרצפה, מה המקום לבנות את זה. בתוך, כדי לבנות מקדש בלבנו, צריכים לבנות בלבנו שלך. ועל זה יש לי קצת לדבר. רמב״ם ווילנגום כותב על מושג חלקי הנפש, כוחות הנפש. רמב״ם יש חמש חלקי נפש, ולגון יותר מדויק, עין שבעים, שבעים, כנגד שבעים פנים בתורה, שבעים שונות כולה כולה. אבל מה שגורם בחירה בן אדם? רק שלוש דברים, שלוש דברים. בחירה, כל נמצא בחלק המתעורר. המתעורר, גם כתוב ברמב״ם, גם כתוב בלגון. שלוש דרכים באנגלית, input, כניסה לעשות בחירה. דבר אחד, שכל השני, עץ השכלי, חפץ השכלי. מה בשכל בן אדם רוצה לדעת? זה לא חם, זה לא סתם קר, שכל, לוג'יק, ספק. מה לוג'יק, ספק. מה חושב שיותר טוב to do? שתי החלקים האחרים, רוחות. רוח טייבה, רוח חימה. רוח טייבה, אהבה או צינה. חמדה או גיל. הנה או עצב. חימה, יירה או יאוש. תוחלת או אבירוס. או חס ושלום, כעס. יוד א', כל ההרגשות של בן אדם. אנחנו יודעים את זה, זה איך לבנות לב לבנו. וכשיודעים איך הרוח בלבנו, בנשמסנו, איזה כיוון אתה נושב, רק אז אפשר לשנות את הכיוון. אבל לשנות את הכיוון על ידי דחייה, אי אפשר. אל תרגיש ככה, תרגיש ככה. לא יודע, אין שום יוש בלם כלל. אם אתה עכשיו מרגיש יאוש, דיבור שלי, רק אויב שלך. לא מקבל לך בחול, אף פעם. מה אני יותר אומר? זה קשה בשבילך. ממש. אתה מרגיש קרוב ליאוש. בדיוק כשאני אומר זה, אפשר בן אדם הזה לשנות את כיוון הרוח. אולי על ידי קבלת יירה ואהבה, שורשים בשתי רוחות, במקום זה, אפשר להתאחז בן אדם יותר טוב, להתפשט אב ישראל לכולנו, ועל זה, אב ישראל, בדורש ציון, זה מה ש... זה שתי דברים שצריכים להיות בני שני. דורש ציון בלבד, אין עוזר. אב ישראל עוזר, אין עוזר, לא יותר טוב מדור הפלגה. אב אז אמיתית היה להם, אבל להילחם על הקדוש ברוך הוא. לא יהיה עוזר. רק דורש ציון בלי אהב ישראל? כל כך גמור ביום ובישלמי. אין סיכום על זה. אולי על שתי דברים, בימינו ומינו, נראה טוב. אמן, יישר כוח.